טוב, אז תגיד, אתה היית בשוק כמוני מהדברים שקראנו לפגישה הזאת? ספציפי עכשיו או הקודם? כן, לפגישה הזאת. אני מבין למה אתה אומר, ואני גם חושב שזה יותר התחום שלך, כל מה שקשור גם כי אתה הרבה מאוד שנים מתעסק באימון נערות, נשים, ילדות, וגם אני גברים וילדים, אז אתה גם הרבה יותר נראה לי תדע להגיד, אתה יודע, למה אתה בשוק, יש לך יותר סיכוי להיות בשוק, בוא נגיד. אני אישית כאילו חושב ש... זה כאילו אתה בתור מאמן, או בכלל בתור מישהו שמתעסק עם אנשים שמנסים להשתפר במשהו, גם פיזיותרפיסט למשל, אתה כאילו אתה צריך להתעסק בהרבה יותר דברים ממה שאתה חושב שצריך להתעסק בהם, או ממה שלימדו אותך שצריך להתעסק בהם. וזה מאוד מצד אחד פותח את הראש, מצד שני זה כאילו... זה גם יכול להכביד מדי פעם, אתה יודע, וזה כאילו, אתה אומר לעצמך, אני עושה את הדברים האלה כל כך הרבה שנים, למה לא, כאילו, ולא חשבתי על זה בכלל, או לא התעסקתי בזה בכלל, וכאילו מגיע לאיזושהי הבנה שלא היית הכי טוב שאתה יכול להיות. וזה בסדר באיזשהו מקום. זה בסדר באיזשהו מקום כל עוד אתה עושה את התהליך הזה של להשתפר. אתה יודע, יש לי, אני תמיד צוחק ואני אומר שיש לי כמה מטופלים שהייתי רוצה להרים להם טלפון ולהגיד סליחה. אבל... כן, אני יכול לתאר לעצמי שאם אני אסתכל על מחברות או קלסרים של האימונים בשנים הראשונות, אז אני אשאל את עצמי מה לעזאזל חשבתי. מצד שני... יותר גרוע מזה, זה יהיה להסתכל על אותן מחברות ולהגיד, וואלה, עשיתי הכל מעולה, כי לא למדתי שום דבר חדש בעשר שנים האחרונות. נכון. טוב, אז לכל מי שיאזין, אנחנו מתעסקים היום, נעבור דרך העניין של כיף בתוך הספורט, וזה ייקח אותנו גם לנושא של נשים בספורט, על שלל הדברים שאפשר להגיד ולשאול על זה. הם רוצה לספר לנו על מה היה המחקר על כיף באופן כללי? כן, קודם כל האמת שזה מאוד הפתיע אותי שזה נחקר ברמה מדעית, אתה יודע, שזיהו גורמים שקשורים לכיף. אני מניח שעל זה אתה מדבר, על הפאן מאפס, שבעצם זיהו 11 גורמים או פקטורס שדרכם בספורט אנשים חווים כיף. אני מניח שזה בעיקר מחקרים איכותניים, אתה יודע, קואליטייטיב של שאלונים וכאלה, ואז עושים כל מיני חיתוכים סטטיסטיים על התשובות, או שמזהים מה שנקרא, עושים איזה סוג של thematic analysis, אתה יודע, שמזהים מוטיבים חוזרים וכן הלאה. זה האמת תחום שהוא מאוד מעניין במחקר גם, והוא מאוד מאוד לא פשוט לעשות אותו. אז בעצם זיהו 11 גורמים, כמו למשל, אני לא נגיד את כולם, כי אחרי זה 81 גורמים, ואותם בטוח לא נגיד, אבל 11 גורמים שבעצם כמו לנסות הכי טוב שלך, להישאר אקטיבי, דינמיקה קבוצתית וכן הלאה, ואז בעצם זיהו 81, מה הם קוראים לזה, fun determinants, כלומר דברים שאנשים קבעו שהם גורמים להם הנאה. כלומר, אם אני לא טועה, אז ה-11 גורמים זה כאילו החלוקה באופן כללי למוטיבים, ואז ה-81 determinants, שאין לי שום מושג איך לתרגם את זה לעברית, אתה יכול לעזור לי, הם בעצם ה-81 דברים שונים שאנשים דירגו שהם אלה שמהם הם נהנים מהספורט. וזה כן, בעצם למשל, מחקר, כאילו, המחקר למשל, העיקרי. כאילו.
למשל בפוזיטיב טים דיינמיקס, כאילו איך ש, איך שהקבוצה עצמה מתנהגת, אז שיתוף פעולה על המגרש, וחברי קבוצה שתומכים, בפוזיטיב קואוצ'ינג, שזה משהו שהיה מאוד חשוב בכל החיתוכים שהם עשו שם, אז לא רק זה שלמאמן או המאמנת יש ידע על הספורט, אלא גם זה שהם יעודדו והם יאפשרו טעויות תוך כדי שמשחקים, דברים מהסגנון הזה. ואז מי שביצעו את המחקר גם ניסו לפלח את את האוכלוסיות ולראות אם יש הבדלים במה שהאוכלוסיות האלה מתייחסות אליו בתור כיף. אז הדבר הראשון שאנחנו נציג, שאנחנו נדבר עליו, זה זה שילדים צעירים מגיל 9-13, לעומת ילדים קצת יותר מבוגרים מגיל 14-18, בגדול חושבים שאותם דברים הם כיף. זה יפתיע אותך? קודם כל נגיד שהמיתוס, בעצם כי זה ספר של המיתוסים לגבי אימון, אז המיתוס אומר שאנשים בגיל שונה, או ספורטאים, או אתלטים בגילאים שונים, דברים שונים יהיו להם כיף בספורט, או באימון. כן. זאת אומרת שאנשים שספורטאים מבוגרים, ידרגו דברים אחרים שהם נהנים מהם, לעומת ספורטאים צעירים, ומה שאתה אומר זה בעצם שהם מצאו, שהם דרגו את אותם דברים, בגדול, כן. ואפילו בקטן. כלומר, ממש דרגו את הדברים באופן דומה. זה, קודם כל אני חייב להגיד שזה לא נושא שחשבתי עליו המון, אז לא שהיה לי איזה דעה או משהו כזה, אז אני כאילו מקבל את מה שהם אומרים, כי זה מה שהמחקר מראה. זה באיזשהו מקום לא מפתיע אותי, כי אני חושב, זה כאילו הביקורת היחידה שלי, שהגילאים שהם מדברים עליהם הם יחסית מאוד קרובים. ואני לא, ולא בעצם, מעט מאוד מהאנשים בגילאים האלה הם ברמת מקצוענות שהם מקבלים כסף למשל על לעסוק בספורט. אז כאילו מבחינתי יכול להיות שכביכול מה שהם מצאו, כי הם מדברים על אנדר, כלומר בין 14-19 ובין 9-13. זה לא מרגיש לך שזה קרוב מדי? לא, בסדר. אז בוא אני כאילו אני אקרא את הטיעון שלך לגזרים. Okay. אם אני הייתי אומר לך שילד בבית ספר לכדורסל, גיל 9-10, יהנה מאותם דברים כמו שחקן נוער, זה לא היה מפתיע אותך? אותי זה היה מפתיע. אז... כאילו זה... אולי, אחרי ש... אולי אחרי שהייתי קורא מה הם קבעו ש... שנחשב להם כיף, הייתי אומר לעצמי, טוב, בטח שכולם רוצים את זה, אבל כן. אני לא הייתי חושב שזה... אז מה היית חושב שילדים יותר צעירים, ממה, כלומר, מה היית חושב שיהיה ההבדל? ממה הופתעת כאילו? אני הייתי חושב שילדים יותר יהיה אכפת להם מאיך הילדים האחרים מתייחסים אליהם, ועם המאמן נחמד ועם משחקים הרבה, והייתי מצפה שככל שעולים בגיל, ובדרך כלל מי ש... לפחות בסביבות שאני הסתובבתי, מי שממשיך להתאמן ולשחק עד גיל כזה מאוחר, אז הוא רוצה גם להפוך את זה למשהו שיותר קרוב למקצוע, או יותר אכפת לו שהסביבה תהיה יותר מקצועית, ושהיחס של כולם יהיה יותר רציני, ושיהיו נגיד משחקי ליגה. אני גם חושב שאחת הקטגוריות שהיו ממש מצחיקות בעיניי, וזה, אני מניח שיש סיבה שזה במקום האחרון, אבל סוואג. כן. זוכר? זה הפתיע אותי. כאילו, איך המדים נראים, האמת, אני יכול להבין למה אנשים כאילו היו רוצים שהמדים שלהם יראו טוב, וזה יהיה להם כיף שזה יקרה ככה. אבל זה גם באמת מדורג יחסית נמוך. ביחד אגב עם Team Rituals, כלומר עם תקסים קבוצתיים, שזה, אני חייב להגיד, זה הפתיע אותי, שזה הדברים שמדורגים נמוך, כי כאילו אנחנו משקיעים הרבה ב... סוואטשרטים וטרנינגים ותלבושות ומספרים, ואתה יודע, בזה שיהיה את הטקס שלפני המשחק והחימום ושמים את הידיים והפה והשם, זה לא אומר שזה לא חשוב, אבל זה מה שהם דרגו
הכי פחות חשוב להם. זה לא אומר שזה לא חשוב. אני חושב שכדאי להבהיר פה הכי נקודה פחות של... כיף. כן, הכי פחות חשוב לכיף, כאילו, מה שהם דירגו שהכי פחות גורם להם הנאה. עכשיו, חשוב להגיד, בכל העניינים של ניתוחים סטטיסטיים, זה שזה מקום אחרון, זה לא אומר שזה לא גורם להם הנאה, וזה לא אומר שהם סובלים מזה, כן? זה אומר שזה פשוט בסדר העדיפויות שלהם, זה לא נתפס כמאוד כיף, יחסית לדברים אחרים. אז כן, זה... כן, זהו, ואז הדבר, הפילוח השני שהם עשו לכל התוצאות שלהם, זה ספורטאים שהם ברמה יותר גבוהה, לעומת ספורטאים שהם ברמה יותר נמוכה, ונגיד חובבנים. הדבר הראשון שזה הזכיר לי, זה שאנחנו קוראים חובבן למישהו שהוא לא מקצוען, נכון? ומקצוען זה כאילו בא מהמילה מקצוען, אני שואף שזה יהיה המקצוע שלי, או שזה כבר כן. המקצוע שלי, וזה מה שאני עושה. וחובבן זה, אני עושה את זה כי אני מחבב את זה. וזה תמיד גורם לי כאילו להיזכר בפדרר, שהוא כבר, הוא לא נגיד בסי שלו. פדרר משחק כי הוא ממש אוהב לשחק טניס. הוא לא חייב להמשיך. נראה, הוא מסודר כלכלית. הוא בסדר. הוא והנכדים שלו. אז, ואז המחקר הראה שבסופו של דבר, אפילו בצורה יחסית יוצאת דופן, גם מקצוענים וגם חובבנים, אותם דברים מהווים עבורם כיף. זה בטח כבר קצת הפתיע אותך. זה הפתיע אותי, כן. כן. זה הפתיע אותי כי בעצם כשאתה אומר, אני לא כל כך יודע, הם עשו את ההבדלה של... אולימפיאנס, כלומר, זה לא, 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 לא רק מקצוענים, אלא אנשים באמת חיים, כל החיים שלהם הם בשביל זה. כן. וזה הפתיע אותי, כי בעצם אתה חושב שחובבנים שלא משקיעים את כל החיים שלהם, ייהנו מדברים פחות, שהם פחות ממה ש... כלומר, שהם לא אותו דבר, כמו שאלה שמשקיעים כל שנייה בחיים שלהם במשהו, ממה שהם יראו שזה כיף. אבל אז זה כן הפתיע אותי. תגיד לנו מה הם מצאו ככיף, אגב. בוא נראה. Age, recreational. וואי, אני רוצה אחרי זה להגיד משהו, יש שם משהו שממש, זה ממש הפתיע אותי. גם הסיפור של אימון חיובי, ושל positive team dynamics, וכאילו תראה איזה השפעה יש לנו למאמנים על תפיסת הכיף של הספורטאים והספורטאיות שאנחנו מאמנים. אם אנחנו ניצור סביבה שהיא חיובית, שאפשר לטעות בה, שמעודדים בה, שיש רצון להתקדם, אז אנחנו נרוויח עוד ספורטאים וספורטאיות, כי הוא נגרום להם, כי הוא נדחות את העזיבה שלהם בעוד קצת זמן. ואני חייב להגיד שאם יש משהו שאני חוטא בו, זה. אני כאילו ממש חשוב לי שהם יתקדמו, ושהם יעשו דברים בצורה רצינית, ועוד ועוד ועוד. יכול להיות שזה מסננת טובה למי יהיה בסוף מקצוען ומי לא, אבל יכול להיות שאני מפסיד כמה ילדים במהלך השנים על הסיפור של כיף. כן, ואגב, אני חושב שגם זה מה שהם אמרו, ש... גם אצל אנשים כמו אתלטים אולימפיים, עדיין הכיף היה חשוב להם של, כדי להמשיך. וזה בעצם מה שכאילו היית מצפה, שנגיד לאתלטים כאלה, הכיף יהיה פחות חשוב. כן. אלא יותר ההישגיות וההצלחה ומטרות וכן הלאה וכן הלאה. כן. אז כן, וזה זה גורם, גם משהו. זה גורם לי קצת לרצות לשאול אותך. נכון, דיברנו בשיחה הקודמת שלנו על אותו ספר, על הסיפור של למידה מוטורית, ועל איך דברים צריכים להיראות, ואולי זה שזה לא צריך להיות כזה כל כך, מסודר וחזרתי ויותר משחקי, זה כדאי שזה יהיה, כי זה גם יעזור להם ללמוד יותר טוב, אבל זה לא רק יעזור להם ללמוד יותר טוב, ככל שזה יהיה יותר משחקי, הם גם ייהנו יותר, ואז אולי
גם ירצו ללמוד ולהתעסק בזה, מחוץ לשעות של האימונים, וגם ירצו להתמיד בזה יותר זמן, כי זה כיף. נכון. ואז ילמדו יותר. אז קודם כל, תראה, לגבי הקשר בין כיף ללמידה, צריך עוד לראות את את ההקשר, כי אני מזכיר לך שבמקום אחר שמענו על deliberate practice, שהוא ביסוד שלו הוא לא כיף, והוא כנראה חלק מאוד עיקרי להתקדם במה שאתה עושה. אז יש פה עוד איזה משהו, יש פה עוד איזה משהו שצריך לפתור, אבל אני כן חושב שכמו שאתה אמרת, ומה שהם ממליצים פה בהמלצות שלהם, זה לעשות את הכיף כמשהו עיקרי שאתה רוצה לייצר באימון. ואני חושב שכמו שאמרת, הרבה פעמים אנחנו שוכחים את זה. אנשים רוצים ליהנות. אף אחד בגדול, גם שאנחנו אומרים, כן, הוא אוהב שצועקים עליו. אז זה לא, אתה יודע, זה יש כל עניין לגופו, אבל כאילו, אנשים בסופו של דבר, ספורטאים, רוצים ליהנות ממה שהם עושים. זה מוכח מחקרית, רואים את זה פה. לא משנה אם אתה מבוגר או צעיר, ולא משנה, כנראה שלא משנה אם אתה חובבן או מקצוען. אתה רוצה ליהנות, ובגדול אתה נהנה מאותם דברים. אתה נהנה מסביבת אימון חיובית, אתה נהנה מלנסות מסביבת קבוצתית חיובית, דינמיקה קבוצתית חיובית, אתה נהנה מלנסות trying hard, כלומר לנסות להצליח. כן, להתאמץ כדי שתצליח. כן. אז משהו שקפץ לי, רציתי להגיד בהקשר הזה, זה ההקשרים שאנחנו יוצרים, גם בשביל עצמנו ואז גם בשביל הספורטאים, על זה שכיף והתקדמות או כיף וחוויה חיובית, הם לא תמיד באים ביחד, כי אנחנו אומרים שמישהו סתם משחק בשביל הכיף, זה נשמע כמו אלבון, נכון? כאילו, לא, בחיים לא יהיה מקצוען, הוא סתם עושה את זה בשביל הכיף. נכון? ואם אנחנו רואים שהילדים כזה עושים צחוקים תוך כדי האימון, או שהם באים כזה ומדברים אחד עם השני, אנחנו אפילו מרגישים שהם מפריעים להתקדמות התקינה של האימון, כאילו, מה אתם פה? מה, באתם אתם פה בשביל הכיף? בואו נתאמן. נכון. זה, אגב, כשאתה מדבר על השפה שאנחנו משתמשים בה, אז זה גם משהו שהוא מפתיע, כי זה דברים שאנחנו היינו אומרים כמאמנים, וכשאתה אומר, כל מאמן, אני בטוח שכל מאמן, וגם אני אמרתי את זה, וכל מאמן לדעתי אמר את המשפט הזה שאתה אמרת, יאללה, אנחנו לא פה לכיף, או מה אתם פה לכיף, אנחנו פה בשביל להשתפר. זה לא אותו דבר, כאילו, זה דברים שונים. כן, והאמת גם המחקר הזה מראה בצורה ממש ברורה, שלהשתפר זה כיף. אנחנו אפילו לא חייבים לעשות את ההבחנה הזאת אצלנו בתוך השפה, כי מראש, לא משנה גם באיזה גיל אתה, אם אתה נמצא בסביבה שנחמד בה, לא כל הזמן כועסים עליך או נוזפים בך, ואתה משתפר, ואתה מתאמץ, אז זה כיף לך. נכון. אז אולי שווה גם שנחשוב על... מה? זה בסדר. אולי שווה שנחשוב על איך אנחנו כאילו מנסחים את זה, מתחילים לנסח את זה אחרת, כי מסתבר שזה מה שהם היו רוצים, הם היו רוצים להשתפר ושיתייחסו אליהם ברצינות ולהתאמץ. כן, אני חושב שגם זה בדיוק המחקר על ה... תראה, הם מספרים פה מן הסתם על כמה וכמה מחקרים, גם בכל סעיף, אבל המחקר על האתלטים האולימפיים, שבעצם בדק מה גרם להם בעצם גם להתחיל בספורט, ומה גרם להם בעצם להמשיך. ומצאו שכיף זה בעצם משהו עקבי בכל, גם בשביל ההתחלה וגם בשביל להמשיך לעסוק ולרדוף אחרי לנסות להשתפר. אז אני חושב שאם אנחנו לא דואגים שכיף יהיה משהו מאוד חשוב באימון, אז אנחנו קצת חוטאים למטרה. אנחנו חוטאים לכל המטרות, כאילו לא משנה מה המטרה שלנו, כדאי שיהיה להם כיף.
ואגב, גם לנו, אם אנחנו באים למקום שלא כיף לנו בו, אנחנו מפספסים משהו. גם. והחלק השלישי, הפילוח השלישי שהם עשו באותו פרק, זה האם בנים ובנות, נערים ונערות, נהנים מאותם דברים. טופים? אנחנו מוסיפים פה בזום. ומסתבר שכן. זה הפתיע אותך? אתה עכשיו... הם נהנים אותם דברים? אתה, יש לך את הניסיון של שנים של לאמן ברמות גבוהות גם וגם. זה מפתיע אותך? זה גם הפתיע אותי וגם לא. זה לא הפתיע אותי כי יצא לי לאמן גם שחקניות וגם שחקני נבחרת צעירים, בין גילי 14-18 נגיד, וכן, הם, כאילו, הם רוצים ליהנות, זה כיף להם, זה כיף להם בדיוק במובן שהמחקר הזה מראה, זה הם אוהבים לבוא לאולם ולהתאמן. הם אוהבים לגלות שמה שהם עשו יום-יום במשך שבועות, בא אחר כך לידי ביטוי. הם נהנים מזה שמעודדים אותם ותומכים בהם ומאפשרים להם להתפתח. הם נהנים מלבוא ולהגיד שלום לחברים שלהם או לחברות שלהם. אבל זה גם מפתיע אותי, כי חלק מהשחקנים שאני מכיר, לא היו באים ויושבים עם החברים שלהם ועושים צחוקים לפני האימונים, היו באים וכאילו הולכים לזרוק לסל. אבל אני חושב שההבחנה המיידית הזאת שאנחנו עושים בין בנים לבנות בהקשר הזה, היא הרבה יותר תלויה ברמה שאנחנו מאמנים, ופחות במין או במגדר. זאת אומרת, אני חושב שבנים או גברים ברמה גבוהה ובנות או נשים ברמה גבוהה, מתנהגים אותו הדבר. וכנה על הפוך, זאת אומרת, אני כן יכול לראות ילדים ונערים באים לפני האימון וסתם עושים צחוקים. אולי לא סתם, אבל עושים צחוקים, במקום כאילו להיכנס לאיזו רוטינה של לפני אימון, ההתנהגויות אני חושב הן יותר דומות מבחינת הרמה והיחס, ופחות מבחינת המין או המגדר. אז אולי זה עד שיש תשובה ארוכה, אבל... לא, זאת אומרת שאתה חושב אבל ש... זאת אומרת שנשים וגברים בסופו של דבר ייהנו מאותם דברים, אם הם ברמה דומה. לא הרמה, היחס שלהם. כן, בוא נגיד כן, הרמת מחויבות, רמה שהם משחקים. אז כן, תראה, מה שהם בעצם אומרים שהמיתוס פה הוא שגברים, המין הגברי החזק, נהנה אגרסיביות ולנצח ולהתאמץ ונשים נהנות מלצחוק ונהנות מחברויות ונהנות מדברים כאלה וככה זה מה שהם אומרים שזה גם מה שרואים בייצוג של התקשורת, שאנחנו ניכנס לזה, זה בעצם שני הפרקים הבאים שהם דיברו, רואים את זה בייצוג של איך מציגים ספורט נשים ואיך מציגים ספורט גברים, שספורט גברים זה תמיד יהיה כמו, אתה יודע, אנשים מחוסים בבוץ ועם צבעים על הפנים, ונשים יהיו, יציגו אותם כמו דוגמניות. וזה, והמחקר הזה מראה שמבחינת כיף, מבחינת דברים שהם נהנים, אז נשים וגברים נהנים ונהנות מאותם דברים. ומה שהם דירגו פה זה דברים שאמרנו, ש positive coaching, positive team dynamics, לשחק, להתאמן, חברויות בקבוצה, ללמוד ולהתקדם. אז זה דברים שאני כאילו, אני מרגיש שזה גם די גורף, בכל הגילאים ובכל הרמות, הדברים שנהנים בהם. אין המון שוני. כן, ואני, אותי חלק מהדברים שקראתי שם הפתיעו, אני יכול להגיד, אני לא זוכר, אם זה לפני שנה, שנה וחצי, לירן שפירה, שהוא מאמן כדורף פה באקדמיה בווינגייט, ובנבחרות של ישראל,
הוא הציג את המחקר הזה, הוא כזה כתב, כתב פוסט באתר שלי, אבל הפילוח הזה לחובבנים מקצוענים, לפי גילאים ולפי מגדר ומין, עוד לא, כי הוא עוד לא נעשה. אז הכרתי את המחקר, והיה ממש מעניין לגלות עכשיו בספר, שבאמת עשו, כאילו, אין כן. הבדל. אין הבדל. ואני חושב שכאילו, הבדל, כן. דבר. לא, תמשיך, כדי אני רוצה לקדם אותנו לנקודה הבאה. כן, כי אני, זה באמת הסיכום כאילו של, בוא נגיד של, גם אם אתה לא נכנס יותר מדי עכשיו, אוקיי, לזה שכאילו לפרטי פרטים, make fun a focal point. תעשה את הכיף כחלק שאתה, שהוא אינטגרלי מהאימון. זאת אומרת, לא יכול להיות אימון, אני ככה, אני רואה את זה במיוחד אחרי שקראתי את זה, לא יכול להיות אימון שהספורטאי או הספורטאית לא נהנים. זה בסדר שיהיה קשה. הם נהנים מזה שקשה. זה כן. בסדר ללמוד ולהשתפר, זאת אומרת, לתת להם פידבק. הם נהנים מזה. זאת אומרת, זה הגישה שצריך לסבול כדי להשתפר, היא לא נכונה, צריך לעבוד קשה, אבל מזה מה ש, זה מה שהם נהנים ממנו. אז לא צריך לפחד מזה, דאגו. כן. אוקיי, ואז אם כבר מראש יש לנו איזושהי סטיגמה מובנית לגבי מה כיף לגברים ומה כיף לנשים, אז בואו אנחנו לוקחים את זה לעוד שני פרקים שהתעסקו במיתוס הזה של גברים הם חזקים ונשים הם חלשות, המין החזק והמין היפה, אתה רוצה לפרט דברים שנאמרו שם? אני כאילו, אני רק להגיד את זה בכל רם, זה קצת מזעזע אותי, אז אם אתה יכול בבקשה. קודם כל, אני מרגיש לא בנוח, אנחנו צריכים פה דמות נשית שתהפוך את זה לפוליטיקלי קורקט או משהו כזה, כאילו אנחנו פה שני גברים לבנים מדברים על זה, וזה בדיוק מה שהם אומרים. אז מה שהם אומרים בעצם, וזה אני חייב להגיד שזה פרקים מסובכים, כלומר, אני מצאתי את זה לא קל לקריאה, בגלל שהם מדברים על דברים שמאגנים בתוכם כל כך הרבה אספקטים, מבחינה תרבותיים, סוציולוגיים, פסיכולוגיים, היסטוריים, זה כל כך הרבה דברים נכנסים לזה, ובעצם, אני אגיד מה כאילו, בעצם המסקנה שלי אני אגיד בסוף מכל זה, אבל יש שני דברים, כלומר אנחנו מדברים על שני פרקים, פרק אחד מדבר על, על בעצם זה שספורט נשים הוא פחות משמעותי מספורט גברים, גם מבחינת האתלטיות שעוסקות בזה וגם מבחינת המאמנות, או גם מבחינת זה שלמאמנים גברים הם מתייחסים לספורט נשים כמין קרש קפיצה כדי להגיע לספורט גברים, איזה מין מיתוס כזה, והפרק השני מדבר על זה שבעצם איזה מיתוס שנשים צריכות לקבל יחס אחר מגברים בגלל שהן נשים. כלומר, ספורטאיות צריכות להיות מאומנות בצורה שונה בגלל שהן נשים. זה שני המיתוסים בעצם שהם אמרו. בהתחלה, תראה, הם מדברים על המון המון דברים, אבל אם ננסה ככה קצת לבחור את הדברים העיקריים, אז בעצם הכל נשאב מאיזושהי נקודת מבט היסטורית שלגברים, שלנשים, סליחה, אסור או לא כדאי לעסוק בספורט בגלל הביולוגיה שלהם ובגלל המבנה גוף שלהם ובגלל התפקיד שלהם בחברה. זה יותר מבחינה רפואית, כביכול היה איזה כל מיני גישות שאמרו לפני הרבה מאוד שנים, אני חושב שמדובר פה לפני 100-150 שנה. ואז זה בעצם תפס, ומבחינה היסטורית פשוט אסרו, או שלא היה ספורט נשים כי אף אחד לא לקח אחריות על זה, או שבצורה אקטיבית מדובר על זה באנגליה, אני חושב, שפשוט אסרו על נשים להיכנס למגרשי כדורגל ולשחק כדורגל. כן, תחשוב שכאילו, תחשוב שהיו 150 קבוצות כדורגל נשים באנגליה, ב-1920, 1920, כבר היו 150 קבוצות, ואז כנראה בגלל שכמה גברים הרגישו מאוימים, פשוט אסרו על הכניסה שלהם למגרשים.
נכון. ואז במשך 50 שנה, 50 שנה, תום, לא כאילו שנתיים, 50 שנה עד 1971, לא היה כדורגל נשים באנגליה, שזה מולדת הכדורגל. זה פסיכי בעיניי. נכון. עכשיו, מה ש... רגע, אז מה שאמרת על, כאילו, על, על שני גברים לבנים שיושבים, אני חושב שכאילו המיתוס בעצם, שזה משהו שאולי הגיע הזמן כבר לנפץ, אני חושב שזה מתחיל להתעורר, אולי נגיע לזה, אבל המיתוס הוא שברירת המחדל היא גבר לבן, שהוא בסדר כלכלית, ושהוא בריא. נכון? כאילו, אם במקרה צבע האור שלך שונה, אם במקרה אתה אישה, אם במקרה אתה נכה, או שיש לך איזושהי בעיה גופנית, אז כבר אתה כאילו אוכלוסייה מיוחדת, צריך לנסות לעזור לך. נכון. וגם הנטייה המינית גם. כלומר, גברים לבנים שהם הטרוסקסואלים, ואתה יודע, וזה מה שהם מייצגים. ואם אתה יוצא משם, אז צריך להתייחס לך אחרת, וצריך גיידליינים שונים, וכן הלאה. ויש דברים שאסור לך לעשות, שמותר לך לעשות, הולך, אז כן. כן, עכשיו, זה, אני ישבתי ביותר מפאנל אחד, וביותר מהשתלמות אחת, שניסו להסביר לנו איך לאמן נערות, או איך לאמן נשים. וזה, והייתה הגדרה ממש ברורה לזה שלנערות יש מחשבות אחרות מנערים, והן ברמה מנטלית שונה, רמה פסיכולוגית שונה, וסוציולוגית מדובר במשהו אחר, וצריך לראות איך עוזרים להם להתגבר, ושלא לדבר על דימוי גוף וכדומה. ובסופו של דבר, כאילו, זה, נכון, זה משהו שצריך להתייחס אליו, כי לעזור למישהי לעשות אימוני כוח, כשהיא בת 15, זה לא ברור מאליו, אבל זאת בדיוק הנקודה. עצם זה שזה לא ברור מאליו שמישהי בת 15 תתאמן אימון כוח, אבל זה ממש ברור מאליו שילד בן 15 שאל אותך, נו גלעד, מתי נכנסים לחדר כושר? כן. עצם זה שזה לא ברור מאליו, זה אומר שיש פה פער ממש גדול באיך שאנחנו מתייחסים לחצי מהאוכלוסייה. נכון, עכשיו, קודם כל חשוב להגיד, יש הבדלים בין המינים, אבל זה שלדעת שיש הבדלים ולדעת מה נכון לכל אחד לעשות, זה גם נכון לגבי זה שצריך לדעת מה ההבדלים בין ילד צעיר לילד בוגר, או לילדה צעירה לילדה בוגרת, וההבדלים האלה שהם בין המינים, הם לא אומרים שנשים צריכות לקבל יחס שונה ברמה של לא לעשות משהו. צריך אולי לעשות כל מיני התאמות, אבל זה בדיוק מה שאמרת, שהמיתוס הוא לא שהם, אוקיי, פשוט צריך לעשות את ההתאמות הנדרשות, אלא אסור להם לעסוק בספורט, או ש, וזה אני חושב בפרק השני, אבל אפשר להגיד את זה עכשיו, כי זה מאוד קשור, שגבר ונער צריך לדחוף להשתפר, ואישה ונערה צריך להגן עליה. כדי כן, שהיא, לשמור כאילו, עליה, זה, שלא כן, תיפגע. לשמור עליה. כאילו על גברים לא צריך לשמור, על ילדים שעושים אימוני כוח לא צריך לשמור, כי הם גברים, אז נערים, אתה יודע. על נערים מותר לצעוק, ועל בנות לא. נכון. שזה מוזר בעיני, כל... למה בכלל שתרצה לצעוק על מישהו? זה, בוא נגיד, זה לא, מבחינתי זה בכלל לא השאלה, אתה רוצה לצעוק, אם אתה חושב שזה ישיג משהו, תצעק, אבל אין הבדל, כלומר, מה ההבדל בין כן. נער לנערה? אם הרגשת שצריך לצעוק על נער, ונגיד אותו דבר קרה עם נערה, לא לצעוק עליה בגלל שהיא נערה, זה בדיוק הנצחה של המיתוס. והם מדברים כן. פה בעצם על זה שהמיתוסים האלה התחילו מאיזושהי גישה ביו-רפואית או משהו כזה, ובעצם המשיכו להיות מונצחים עד לרמה שבעצם כיום או לאורך ההיסטוריה, פשוט ספורט נשים גם קיבל הרבה פחות חשיפה, והוא פשוט מפגר מאחורי ספורט נשים, כי יש לו 100 שנה שהוא צריך
לחסות. אז נשים מקבלות, וזה מה שהם מדברים, זה כאילו הדבר הבא, אני לא יודע אם רצית לדבר על זה, אבל כשנשים, ספורט נשים או נשים בכלל, מקבלות הרבה פחות משאבים, הרבה פחות חשיפה, הרבה פחות ידע ומקצועניות ומקצוענות, ובעצם זה רק מנציח את המיתוסים שהיו קיימים. אז זה בעצם מין גלגל כזה, שמתחיל להישבר היום, אבל כן, יש עוד לא דרך. מתחיל להישבר, יש כאילו מישהו ששם שם איזה מין מקל. קיסם כזה, אפילו לא מקל, זה מין קיסם, והקיסם כזה, רגע, מה אני עושה פה בכלל? אני לא מפריע לשום דבר להתגלגל. כן, המעגל הזה שציינת של פחות חשיפה, ואז פחות מקצועניות, ואז פחות תקציבים, ואז פחות חשיפה וכולי, הוא עדיין קיים, ממש רואים את זה. כן. ממש לפני איזה שבועיים או שבוע, קראתי שעכשיו בישראל, לא רק הליגות לנוער, והליגה הלאומית לגברים, ישודרו כל המשחקים, עכשיו גם הליגה לנערות, והליגה הלאומית לנשים, ישודרו כל המשחקים. זאת אומרת, למה ש... אתה מבין, זה נראה לי... אני גדלתי כחניך בתנועת השומר הצעיר. וקשה עליי, קשה לחשוב עליי שאני שוביניסט. באופן כללי, כאילו, אני, זה תמיד היה נראה לי הגיוני שצריך להתייחס לאנשים כמו שהם מתייחסים אליך, ולא כאילו עם איזושהי דעה קדומה. אבל גם אם נגיד יש אנשים שמגיע להם, שהתייחסו אליהם עם דעה קדומה, בונה, זה חצי מהאוכלוסייה, זה כאילו לא תת אוכלוסייה שמנסה להזיק לך. זה חצי מהאוכלוסייה שמתי שהוא הוחלט, שצריך לא לתת להם. עכשיו, אני מנסה לחשוב, בונה, זה כאילו, זה לא משחק סכום אפס. זה לא שאם נשים יקבלו, אז לגברים יהיה פחות. אפשר פשוט להגדיל את ההוגה. כי פעם היו משקיעים בספורט גברים X, והיום משקיעים בזה 8X או 1000X. כן, אני חושב אבל שיהיה, אחת זה אגב, מה שמדברים עליו זה, שבעצם ספורט נשים נתפס כפחות טוב מספורט גברים, בגלל המיתוסים שדיברנו עליהם, בגלל שכאילו, זה נתפס בגלל זה שמה שחשוב בספורט זה לקפוץ גבוה או להיות חזק פיזית. כן, כי בעצם לא. התפיסות על מה שנקרא יכולת גופנית, וזה שגברים, השיאים שלהם הם יותר מהירים, והם מרימים יותר משקל, והם, אתה יודע, וכן הלאה וכן הלאה, זה כרגע באתלטיקה, אבל גם בספורט הקבוצתי בעצם זה ככה, זה גורם לזה שהמיתוס הוא שספורט נשים הוא פחות טוב. אני חושב ש... והם גם מדברים על אחד הגורמים שהם אומרים, זה בעצם התקשורת וההתמסחרות של הדברים, זה המשחק שהוא, מה שאתה אומר, שם הבעייתיות, כי בעצם כשאתה לוקח לוח שידורים, עכשיו חברת, לא יודע, אתה יודע, איזה SBS או NBC או Fox או ESPN או ערוץ 5, לא יודע, בסוף יש להם איזשהו לוח שידורים, והם רוצים למלא אותו במה שהם חושבים שיביא להם הכי הרבה רייטינג, זאת אומרת הכי הרבה כסף. ההחלטות שם מתקבלות על ידי האנשים שתיארנו בהתחלה, כן? וזה לא סוד, אתה יודע, וזה לא בגדה שאני אומר, ההחלטות שמתקבלות נטו על בסיס כסף. זאת אומרת, אלה גופים פרטיים, קשה לבוא אליהם בטענות. אנחנו, אני חושב מה שאתה... לא, ממש קל לבוא אליהם בטענות. אפשר לבוא בטענות. אני אבוא אליהם בטענות, פרשותך. בבקשה. אתה מכיר את המשפט שאומר... שאם אתה תנסה למדוד פיל לפי היכולת שלו לטפס על עץ, אז הוא כנראה ייכשל. כן. נכון? ואתה צריך להתאים את שיטות הערכה שלך למי שאתה מאמן או מלמד. אני חושב שזה ממש ממש ככה, כאילו, הרי פעם רק לגברים היה מותר, נכון? לא רק ספורט, כל דבר. היה מותר להצביע בבחירות, היה מותר לצאת מהבית, היה מותר לעבוד, לאט לאט דברים משתנים, כן, ללמוד באוניברסיטאות, לאט לאט זה משתנה, עכשיו כבר מותר לנשים לעסוק בספורט, אבל התקשורת שמן הסתם ברובה היא עדיין גם
גברים, לבנים, הטרוסקסואלים, לא בעלי מום או נכות או כל דבר, הם מנסים להנציח את זה שזה הסטנדרט. עכשיו, ברגע שאתה צריך לעמוד בסטנדרט שאתה לא יכול לעמוד בו, אתה אוטומטית תחשב תמיד פחות, נכון? כי לא משנה כמה אני ארצה לי, אם אני אישה, לא משנה כמה אם אני ארצה להיות גבר, אני לא יכולה. זאת אומרת, אני יכולה להפוך להיות גבר, אבל אז יסתכלו עליי בצורה אחרת בגלל, נכון? ענייני נטייה מינית ומגדר וזה. ואם אני חלילה קרטו לי רגל, לא משנה כמה אני אתאמץ ומה הסיבה לזה, אני עדיין לא אהיה שלם מבחינה גופנית, יסתכלו עליי אחרת. ובגלל שמודדים את זה רק ככה, זאת אומרת, שמו קודם את החץ ואז סימנו את המטרה מסביב, אז אין שום סיכוי שבמצב העניינים הנוכחי, דברים השתנו מבחינת היחס, גם של כל האוכלוסייה, ובטח מהצד של המדיה. כי אם המטרה היא רק להטביע לסל במשחק כדורסל, אז יש פה שני דברים, או שכדורסל נשים תמיד ייחשב פחות מכדורסל גברים, או שינמיכו את הסלים בכדורסל נשים כדי שגם הם יוכלו להטביע. אבל רגע, הנמיכו את הסלים. אז אם הנמיכו את הסלים, סימן שזה פחות. אתה מבין למה אני מתכוון? בגלל זה כן אפשר לבוא בטענות. כי לא מדובר פה עכשיו על יכולת כליאה, או סקיל, או קבוצתיות, שזה דברים שאפשר להשוות בין יחידים או בין קבוצות. כן, אבל השאלה איפה עושים את התיקון? כלומר, מאיפה יגיע פה, אגב, הם לא כל כך נותנים תשובה לזה. נכון. הרי, נכון, אוקיי, הגופים הפרטיים של התקשורת וכל השידורים והכל, אפשר לבוא אליהם בטענות. אבל בגדול, כל עוד לא תחייב אותם להשתנות, הם לא ישתנו. אגב, מה שאמרת זה בנוגע האם מודדים משהו, כלומר, לפי מה שמודדים, זה אחת הסיבות, אני חושב, אגב, שאני לא מדבר כרגע על כל העניין של שחורים מול לבנים, אבל נגיד ניקח בארצות הברית, אתלטים שחורים פשוט ניפצו את תקרת הזכוכית, ואז ברגע שהאתלטים השחורים הצליחו לעשות דברים שהאתלטים לבנים לא הצליחו לעשות, בכל התחומים, האתלטיקה, כדורסל, לא הייתה ברירה, ואז זה כבר היה שווה להם יותר כסף. השחורים בארצות הברית עדיין עומדים בפני הרבה בעיות, אתה יודע, תרבותיות ובחברה, וחברתיות, אבל אני חושב שבגלל זה, ברגע שזה היה נראה, ואגב, בארץ לא רואים את זה כל כך, אבל פה למשל, נטבול, אוקי, ספורט שהוא בעיקר שליטה נשית, זה פשוט מטורף, כאילו, כמויות של גם שידורים, וגם של קהל, וגם של תקציבים, המון המון הולך לכיוון הזה. אז כאילו, יותר קל. נכון, גם בארצות הברית, כשנבחרת הנשים בכדורגל, התחילה לזכות במונדיאלים, אז הסיפור היה הרבה יותר קל, כי זה לא רק אנחנו חלשות, אנחנו מנצחות, יש לנו תמיכה חיובית, עשרות אלפי אנשים באים לראות אותנו, אנחנו עכשיו דורשות מההתאחדות לכדורגל של ארצות הברית, תנאים דומים. מדהים שזה בכלל כאילו היה צריך לקרות ככה, הרי זה לא שנבחרת ארצות הברית של גברים בכדורגל זכתה במונדיאל, ואז קיבלה תנאים יותר טובים. כאילו ברירת המחדל הייתה שהם מקבלים יותר, ואנשים עשו כל כך הרבה יותר, עדיין עושות. ורק אז ישבו להם את הפרסים. אז זה לא שזה לא יכול לקרות מבחינת הישגים, כאילו ברמה הלאומית או ברמה המקומית. הנקודה היא שזה לא צריך להיות ככה. נכון, בגלל זה השינוי שצריך להתבצע, הוא צריך להתבצע ברמה המוסדית, לפני שדורשים מגופים פרטיים לעשות את זה. כי גופים נכון. פרטיים, אתה תדרוש מהם לעשות שינוי, הגוף הפרטי יגיד, שאנשים גם ככה מקבלות תקציב הרבה יותר נמוך מהמדינה. למה שאני בתור גוף פרטי אעשה שינוי אם אין שוויון בכלל במה שהן מקבלות ברמה הציבורית? אז למה כן, ברמה כאילו, הרמה הפרטית? ונכון, אתה צודק. המטרה היחידה של הגופים הפרטיים צריכה להיות, אוקיי, אני רוצה להביא אליי חצי מהאוכלוסייה,
שתקנה מרצ'נדייז, שתצפה בשידורים שאני אוכל למכור פרסומות, שתבוא למגרשים. ברגע שמספיק אנשים התעניינו בזה באופן פעיל, אז גם ספורט ש, שמבוצע בידי נשים יהפוך להיות כאילו לגיטימי במרכאות, כי עכשיו הוא לא ממש, לא בכל מקום, לא כל ספורט. נכון. ואני, כי, ואני אגב, ואני חושב ש, שלמדיה החברתית, ויותר נכון, לאיך שאנשים שתומכים בזה שנשים יעשו ספורט ברמה גבוהה, המדיה החברתית היא אמצעי משמעותי לייצר את זה, כי אם אין חשיפה ברמה המוסדית, אפשר להגיע לחשיפה יחסית גדולה במדיה שהיא אחרת, במדיה חברתית. נכון, נכון. אבל אני חושב שגם עוד לפני זה, כדי להגיע, כי זה בעצם גם השלב האחרון שמדברים אליו, זה בעצם התוצר. כל המיתוסים בנוגע לנשים בספורט, גם צריכים להישבר כדי שהתוצר יצליח להגיע לרמה שאנחנו מדברים. כלומר, גם המיתוסים שנשים צריכות יחס שונה ברמת הצרכים הגוף, כלומר, צרכי אימון שלהם צריך להשתנות. זה שצריך להתייחס אליהם בצורה אחרת, גם צריך להשתנות. זה לא אומר שאין להם, שאין שוני בין האוכלוסיות. יש שוני בין האוכלוסיות. אתה צריך לדעת את השוני הזה ולדעת לתכנן את האימונים בהתאם. אבל להגיד שנשים צריכות להתאמן פחות מגברים, או שצריכות לעשות פחות מגברים, זה לא ה... זה להנציח את המיתוס. אני חושב אבל שאגב, תתקן אותי אם אני טועה, אבל זה כן מתקדם. כן, זה מתקדם. אבל לא בטוח, אבל לא בטוח של הכיוון שאנחנו רוצים. אני אגיד לך למה, וזה כאילו נקודה אחרונה שאולי נשאר לנו לדבר עליה. בפרק העשירי האחרון שאנחנו מתייחסים אליו היום, מדובר על איזשהו טקסט פילוסופי של מישל פוקו, שהיה פילוסוף צרפתי, והוא מדבר על זה שגם מאמנים, אבל לא רק מאמנים, באופן כללי, כל מי שקורא את הטקסטים האלה ואחראי על ספורטאים וספורטאיות, אנחנו צריכים לשים לב שקורה דבר כזה, להפוך אותו לבעייתי, ולהתחיל לחשוב על איך אנחנו מקבלים את הדברים האלה, ואיך אנחנו חושבים על הדברים האלה. אנחנו צריכים לחשוב על איך אנחנו חושבים, ומה הנחות היסוד שאנחנו מקבלים כנכונות, או לא נכונות, כדי שבכלל יוכל להיות איזשהו שינוי באיך שאנחנו מתייחסים לסיפור הזה. כי כל מי שבעיניו ברור שגברים יותר מעניינים בספורט, בגלל שהם קופצים יותר גבוה או בועטים יותר חזק, כן. הוא כאילו, הוא חלק מהבעיה, הוא לא יודע שהוא חלק מהבעיה, כי זה נראה לו ממש ברור מאליו, שזה הדברים שעל פיהם צריך לשפוט ספורט, וזה ממש מעניין, כאילו זה מעניין לראות, שיש גם ענפי ספורט, שכאילו אסור לגברים להיות טובים בהם, כל מיני דברים שקשורים לאומנות, או להבעה באמצעות הגוף, זה כאילו גם דומיין לחלוטין, כאילו שהוא בשליטת נשים, ולמה בכלל שגברים יתעסקו בזה, והאמת שנגיד, למה למשל קפיצה לבריכה, נכון? קפיצה ממקפצה לבריכה, למה למשל שם זה גברים ונשים בנפרד? נכון? או שחייה אומנותית, או כל מיני דברים כאלה, כאילו זה, אין סיבה באמת בחלק גדול מהענפים להפריד, גם בכדורסל או בכדורגל אין סיבה להפריד, יכול להיות שזה בסדר שיהיה גם נשים בנפרד וגם גברים בנפרד, אבל אולי יש נשים שמתאימות לשחק עם גברים, או גברים שמתאימים לשחק עם נשים, וכל אחד שיבחר איזה שחקנים או שחקניות הוא רוצה שיהיו לו בקבוצה, בלי קשר. עכשיו, תאר לעצמך שקבוצות יתחילו לערב גברים ונשים, מה הסיכוי שלא יבואו יותר נשים למשחקים? חלק מהעניין. אני חושב אבל שגם אחת, כלומר, אם אתה לוקח למשל את הספורט האולימפי, אז מה הסיסמה של הספורט האולימפי? של האולימפיאדה? נכון, גבוה יותר, מהר יותר, חזק יותר. ואז זה יוצר את, זה בעצם שוב. יותר ממשהו אחר. לא משנה, אני אומר שזה מנציח את המיתוס של גבוה יותר, זה בהכרח, אתה יודע,
יותר טוב. אז אני רוצה להרער על זה, ואני חושב שאת המשפט הזה אפשר להבין, גם כעד עכשיו רצתי 100 מטר ב-10.0, ועכשיו אני רוצה לרוץ מהר יותר. אני, מול עצמי. זאת צריכה להיות השאיפה של כולנו. נכון. לא יותר ממישהו בדיוק... אחר, יותר מעצמי. זה בדיוק מה שפוקווה אומר. הוא אומר, תיקח את המשפט הזה, תהפוך אותו לבעיה. מה הבעיה? הבעיה היא שזה לא אומר שבאופן כללי, אם גבר קופץ יותר מאישה, קופץ יותר גבוה מאישה, הוא יותר טוב ממנה. בגלל שהיא אישה והוא גבר. בגלל ששניהם אתלטים, אם הם היו מתחרים ביחד באותה תחרות, הוא היה מנצח. אבל מה שאתה אומר, זה לשבור את המיתוס הזה ולהגיד, המשפט הזה הוא משפט בכלל שנועד לדחוף את עצמך לקצה. לא משנה מאיזה מגדר, ולא משנה מאיזה מין, ולא משנה מאיזה תרבות או דת או לאום אתה. זה בדיוק מה שפוקווה אומר, ובעצם אהבתי, שהם אומרים שבעצם, איפה זה עכשיו? אהבתי משפט שאני חושב שפוקווה אמר, של... פוקו. פוקו. למה זה פוקו? אה, פוקו זה במאי. אין טוב. אה, הנה. אני אקרא באנגלית, we prepared that in order to act as a competent and compassionate coach of an individual of any gender, rather than being a slave to any coaching myth, instead, a coach must engage in the ongoing process of observation, reflection, and refinement of practice. זאת אומרת, אתה צריך, תהליך של להיות מאמן הוא תהליך אקטיבי של למידה, שאתה מסתכל על מה שלימדו אותך, אתה מסתכל על מה שידוע ונתפס כנכון וכאמת, והם קוראים לזה כ-best practice ו-guidelines, וכאילו זה הדברים שמנחים אותך, ואתה צריך להפוך אותם לפרובלמטיים, ואתה צריך להיות critical, זאת אומרת, אתה צריך להיות קריטי לגביהם, אתה צריך לדעת, כן, להיות ביקורתי לגביהם, ולדעת, וזה יהפוך אותך בעצם למאמן יותר טוב, בלי קשר אם אתה מאמן נשים או גברים. במיוחד אם אתה מאמן נשים, ולימדו אותך כל החיים שנשים צריכות יחס שונה או יחס מיוחד, כי הן יותר חלשות, כי המבנה הביולוגי שלהם הוא שונה, וכן הלאה. עוד דבר, אגב, לפני שאתה אומר, הם אומרים, גם כמו שאמרתי, לנשים, נשים הן שונות מגברים. זה בסדר להגיד את זה. יש להם מחזור חודשי, הן נכנסות להיריון, לדברים, זה דברים שגברים לא מסוגלים לעשות, וזה דברים שצריך לקחת בחשבון, לא ברמה של מיתוס, אלא ברמה של אוקיי, איך אנחנו עוזרים להם יותר טוב מסביב לדברים האלה. כן. כמו שלגבר יהיו צרכים, משלו, כל גבר יכול להיות צרכים, שהוא יצטרך עזרה בצרכים האלה. כן. כן, ואני רוצה לסגור את השיחה באמירה הזאת שגם החוקרים אומרים, זה לא משנה אם זה נכון או לא נכון המיתוס הזה. מה שמשנה זה שאנחנו נדע להתבונן בדברים האלה, ולהגיד לעצמנו האם זה חשוב או לא חשוב, האם זה עוזר או לא עוזר, האם זה פוגע באחת מהאוכלוסיות, אולי דווקא גברים לא צריכים כל הזמן לשמוע שהם המין החזק, אולי זה גורם לבעיות אחרות אצל גברים, שהם אמורים להיחשב המין החזק, ואולי הם לא תמיד מרגישים חזקים, ועכשיו צריך כאילו לתחזק את הפסיכולוגיה או את המנטליה שלהם, רק בגלל שהם רוצים לחשב חזקים, כי אחרת מה יגידו להם, והם בדיוק היום קמו חלשים. אז בסך הכל התפקיד שלנו בתור מאמנים, ובאופן כללי בתור אנשים שאחראים על אנשים אחרים, זה לשים לב מסביבנו, מה יכול לעזור ומה יכול לרומם את האנשים שנמצאים לידינו, לא משנה אם זה בספורט או לא בספורט. ואגב, גם, וזה עוד משהו שהם אומרים פה, שאנחנו צריכים להבין שהדברים, גם דברים שלימדו אותנו, גם דברים שקראנו, גם דברים שאנחנו
רואים ביום יום, הם לא דברים שלא ניתן להרער עליהם. זה לא, זה בעצם מיתוסים. זה לא אקסיומות, דברים שתמיד נכונים ולא משנה מה, אלא זה דברים שמושפעים מהרבה מאוד מאוד גורמים, פוליטיים, תרבותיים, חברתיים, היסטוריים, וגם ביולוגיים ורפואיים וכן הלאה. כלומר, וזה אגב המסקנה, אמרתי לך שאני אגיד לך מה המסקנה שלי, מהדברים האלה שדיברנו עליהם, שהם פרקים די דומים, זה בעצם המסקנה שלי, שלתוך המקצוע של אימון, ואני גם בתור פיזיותרפיסט ספורט ומאמן יכולות גופניות, אני גם רואה את זה בתחום של פיזיותרפיה, לאנשים יש מטען, והמאמן הנכון, המאמן הטוב, או הפיזיו הטוב, או מי שלא משנה מה, ידע להתייחס לכל בן אדם ולדעת מה המטען שלו ומה המטען שמסביבו. כלומר, יש גם את האישי ויש גם, כמו שאמרנו, את הגורמים הפוליטיים והסוציאליים והחברתיים וגם שקשורים למין וגזע ודת וכן הלאה. והכל נכנס, וזה מה שבעצם עשה לי שכמה דברים, לכמה דברים לא התייחסתי לאורך השנים. כן. ושצריך להתייחס להם. כן. אוקיי. יופי. אז אנחנו, כל אחד, אתה תלך לישון ואני אעבור לתחילת יום האימונים. וואו. יפה. היה תענוג. בהחלט. תודה, קואץ'. תודה רבה. ביי, נדבר. ביי.